אז גם אני אגיד ערב טוב, ואנחנו נתחיל. היום באתם לשמוע על שמנים אתריים של חברת דוטרה. בטח קיבלתם את הדוגמית וניסיתם את העוצמה, את החוזק של הטיפות. אנו בחיים מודרניים מאוד התרחקנו מהטבע. אלפי שנים שקיימת אנושות, אנחנו נעזרנו בה. לא היה משהו אחר. וטכנולוגיה רפואית כמובן התקדמה מאוד. עקב זה גם אורך חיים גדל. אבל פתאום בזמננו שכחנו שאפשר להיעזר בחיים היומיומיים, בבעיות הקטנות שלנו וגדולות, גם ללא תרופות. הצמחים חיים בכדור הארץ מיליוני שנה, ויודעים איך להילחם, איך להתגונן נגד וירוסים, נגד פטריות, וכל הדברים מזיקים. ואנחנו גם חלק מהטבע, אי אפשר לשכוח על זה. תראו איך נראה החיים שלנו עכשיו, כרגע. זו התמונה בדיוק מראה לנו את החיים העכשוויים. כרגע אנחנו לא כמו פעם. פעם היה הכל באיזי. כשלמדתי בבית ספר והייתי קטנה, לא בכל בית היה טלפון קווי אפילו. עכשיו, שאני בת 45, גם אין טלפון קווי בכל בית. מסיבה אחרת, שיש את הטלפון נייד אצל כל אחד מבני משפחה, ובעצם זה לא הטלפון, זה מחשב. כולם צריכים ללמוד את הטכנולוגיה החדשה. גם בבית ספר, הילדים שלנו עומדים גם מפני לחצים גדולים ולומדים המון מידע חדש. גם אנחנו בעבודה, רק כדי לשרוד בעבודה, להתקדם בתפקיד, לומדים המון, הרבה. גם משכנתות, מחלות, כל הגורמים. זה מביא אותנו לסטרס, סטרס מתמיד. והסטרס מביא להפרשת הורמוני סטרס, שמביא בסוף סוף למצבי החולי. אני ובעלי עובדים בבית חולים. עבודה סביב השעון, ערב, בוקר, לילה, הוא בכלל עובד במיון. כל המשמרת שלו זה מלחמה על חיים של בני אדם. הוא חוזר כמו בדיוק מהמלחמה. שנים סבל ממגרנות חזקות שתפסו אותו כמה פעמים בשבוע. מה לא ניסינו? כל התרופות ולא תרופות, ניסינו הכל. ולפני שנה התחלנו להשתמש בשמנים אתריים. ואיזה פלא. עכשיו מגרנות באות, אבל לעתים מאוד מאוד רחוקות. וגם הוא מצליח לטפל בהם ללא תרופות, רק עם שמנים אתריים. בשבילי זה ניצחון גדול. מה זה נתן לי? יש לי יותר כוחות, אני יותר אנרגטית. גם בעבודה אני עושה הרבה דברים שלא עשיתי, מתקדמת בתפקיד. החיים גם יותר צבעונית, יותר רגועה, יותר חייכנית, כולם אומרים לי את זה. ומאוד חשוב לכל אישה, גם לי, מה אני מביאה הביתה, לטפל במשפחה שלי. חשוב מאוד שזה יהיה נגיש, יעיל, והכי חשוב שזה יהיה בטוח לכולם. לילדים, לנו, וגם לאבא ואמא שלי, אבא ואמא של יעקב. זה מאוד חשוב. אבל בזמן האחרון, אנשים סוף סוף התחילו להיות מודעים על ערך חיים בריא. ספורט, דיאטה, גם מנסים לטפל בעצמם ללא תרופות בדברים הטבעיים, אז גדל הביקוש לכל המוצרי טבע, גם לשמנים אתריים. אבל מאוד כדאי לבחור את השמנים אתריים איכותיים ויעילים. מתי שאני רואה על המדף, בסופר פארם או במקום אחר, במוצרי טבע, איפה שמוכרים את השמנים אתריים, עומד על המדף, למשל שמן אתרי של פפרמינט, ולידו שמן ורדים, ובאותו מחיר.
זה מעלה אצלי חשד כבר. אחרי שנה שאני משתמשת בשמנים של דוטרה, למדתי המון דברים. וגם איך אוספים, איך מייצרים את השמנים. ואני יודעת שלשמן אתרי של ורד של 5 מיל צריך 3 טון של עלים של ורדים. תתארו לעצמכם, זה ערימה. ולשמן אתרי של 15 מיליליטר פפרמינט, צריך 300 גבעולים, זה החלק העליון של הצמח, כדי לקבל את הבקבוקון הזה. זה לא יכול להיות במחיר השווה, באותו מחיר. אז במקרה הטוב זה שמן מדולל שאנחנו קונים. במקרה הרע זה בכלל חומר סינתטי, מזיק. האם יש חברות בעולם שמייצרות את השמנים אתריים איכותיים? כן, יש למעשה 3 חברות, 2 מהן קטנים, והכי גדולה זו דוטרה, והכי צעירה. החברה מאוד גדולה עם מבחר ענק של השמנים, יותר מ-130 שמנים אחידים ותערובות, ו-90% מהם מייצרים רק בדוטרה. אז מה זהו שמן אתרי? זה למעשה תמצית ארומטית נדיפה, שמקבלים אותה מכל מפרחים, מעלים, מכל צמח עצמו, וגם מקבלים את זה באמצעות זיקוק, קיטור או באמצעות סחיטה קרה. אני שוב פותח את המיקרופון, אם אפשר לסגור. Nueva Zelanda? No. רגע, אני סוגרת. אוקיי, סגרתי. שמן אתרי, למעשה זה לא שמן רגיל שאנחנו יודעים. לשמן רגיל מולקולה מאוד גדולה, ארוכה, כמו למשל שמן זית, שאנחנו מורחים אותו על האור, הוא לא חודר דרך האור, הוא נשאר כמו מעטפת על האור, כי יש מולקולה מאוד גדולה, לא נכנסת. מתי שאנחנו שמים טיפה של שמן אתרי, זה נכנס מהר מאוד לתוך האור. אם אנחנו מטפטפים לתוך הרירית, אם אנחנו נושמים אותו, כי מסה מולקולרית מאוד קטנה, נכנסת במהירות רבה ונספגת טוב. אז למה אנחנו בוחרים בעצם בחברת הדוטרה? אני רוצה לספר על 3 עובדות על שמנים אתריים. דבר ראשון, שזה 100% טבעי ובטיחותי. דבר שני, שהם יעילים. ודבר שלישי, שהם חסכוניים. ונדבר על 100% איכותיים. בעצם בעולם לא קיים תו תקן לשמנים אתריים. חברת דוטרה הקימה את תו תקן של שמנים טהורים בדרגה טיפולית, רק של חברת דוטרה, ואני מקווה שזה יתקבל לכל העולם, ואנחנו נשתמש בשמנים, רק בשמנים טובים. מה זה נותן לנו? אנחנו מקבלים את השמנים נקיים, טהורים, הם בטוחים, וכמובן הם יעילים. מרגע שמקבלים את השמן מהצמח, עד שאנחנו מקבלים את הבקבוק הביתה, השמן עובר 52 בדיקות מעבדה שונות. במעבדות של דוטרה וגם ב4 מעבדות חוץ. אז אנחנו בטוחים שמקבלים שמן הכי איכותי, הכי נקי שיש. עכשיו אתם רואים את המפה, מפת העולם, ו48 מדינות בעולם, נכון לעכשיו, שדוטרה מייצרת לא מייצרת, שאנשי חקלאות מגדלים את הצמחים, ומהם מייצרים את השמנים האתריים. מה שמיוחד, כי לכל צמח בעולם יש את הארץ מוצא שלו.
גם אצלנו, פה בערבה, מגדלים את המלפפונים וגם פלפלים וכל מיני דברים, מה שאנחנו אוכלים לסלט. אבל הטעם שלהם זה לא טעם שטעמתי בבית שהייתי ברוסיה, או שאנחנו נוסעים לאירופה, אוכלים שם, זה משהו אחר לגמרי. לכל צמח וכל פרח צריך את האקלים שלו מיוחד, את האדמה מיוחדת, שכל התנאים יהיו בדיוק מתאימים לאותו צמח או פרח. אז דוטרה נורא מקפידים על זה, מאוד מאוד מקפידים. ועוד משהו מיוחד, שחומר גלם שקוטפים את הצמחים, לא מביאים למפעל, אלה מפעלים באים, ודוטרה בנו מפעל לכל שדה שמגדלים את הצמחים. אז תוך שעה, שעתיים מרגע שקוטפים את הפרחים, צמחים, מתחילים לאבד אותם. זה מאוד חשוב לאיכות השמנים שאנחנו מקבלים. עובדה השנייה, שהם יעילים. אחרי 22 שניות שאנחנו נשמנו את השמן אתרי, הוא כבר מגיע לתאי המוח. אחרי 2 דקות זה מגיע לכל תאי הדם. אחרי 22 דקות זה כבר בכל תא של הגוף. והכי חשוב שאחרי 2 שעתיים זה יוצא מהגוף לגמרי, לא נשאר. זה חשוב כי תרופות משאירים את התופעות לוואי ושעריות בגוף. ולכל השמנים יש תכונה אחידה לכולם, שזה עוזר להכניס חמצן לתאי הגוף, כמו שאנחנו עושים ספורט, תאי דם זזים יותר, ואז החמצן מגיע לכל תא בגוף, אז השמנים עושים אותה פעולה, מתי שאנחנו נושמים, מורחים או מטפטפים לתוך הרירית. זה תכונה אחידה לכולם, ולכל שמן גם יש תכונות מיוחדות. למשל, אנטי-דלקתיים, זה תערובת דיפ בלו, בלתי נשכחת, משכך כאבים, שזה פפרמינט וגם דיפ בלו, משחררת התכווצויות בשרירים, זה פפרמינט, אנטי-ויראלי, יש תערובת מצוינת, אונגארד, אנטי-דלקתיים, נלחמים בפטריות בגוף, אנטי-בקטריאלי, עץ תה, לימון, ונספר עוד שמנים. וגם בעזרת שמנים אתריים אנחנו מעלים את מצב רוח, מטפחים באור שלנו, לנשים זה כנראה מאוד מעניין. ובכלל זה להגיש עזרה ראשונה לכל דבר בבית. בדוטרה יש אמירה כזאת, העוצמה שבטיפה. השמנים שלנו מאוד מרוכזים. כדי לקבל את הבקבוקון של תפוז בר, 15 מיל ו300 טיפות בערך, צריך 3 קילוגרמים של קליפות תפוז. זה שק ענק. כדי לקבל את הבקבוקון של מנטה חריפה, פפרמינט, אנחנו צריכים 300 תפרחות. זה חלק העליון של הצמח. זה מאוד מרוכז. כל טיפה, כנראה השתמשתם, הייתה דוגמית, כל טיפה יש לו עוצמה. ועובדה שלישית שהם חסכוניים. כמו שאמרתי שכל טיפה היא עובדת, זה גם חוסך לנו זמן, אנרגיה, כסף, ופתרון קל, זמין ונוח. אני יכולה לספר לעצמי, התחלתי להשתמש בשמנים אתריים, ושנה אני לא לקחתי חופש מחלה בגלל מחלה ויראלית או דבר אחר. אנחנו עובדים בבית חולים, וכל וירוס שבא, כל מחלה שבא, אנחנו נדבקים מאוד, מאוד מהר. כל הזמן הייתי חולה. עכשיו אני משתמשת באונגארד, ולא לקחתי אף פעם חופש מחלה. רק מתחילה להרגיש רע, אני יודעת מה לעשות. אז בשבילי זה פתרון קל, זמין ומאוד נוח. ישנם 3 דרכים לשימוש בשמנים אתריים.
דרך ראשונה זה שאיפה, כשאנחנו נושמים את השמן. דרך שנייה זה טופיקל, זה דרך מריחה על האור. ודרך שלישית זה דרך בליעה, אינטרנל. תזכרו זיכרון של ריח הוא הרבה יותר חזק ועוצמתי מזיכרון של טעם, והוא גם הרבה יותר מגוון. לכן כשאנחנו נושמים, אנחנו עוברים ליד איזשהו מטבח ומריחים את הריח, אנחנו כבר רוצים לאכול את מה, אם זה טעים לנו, כן? לפי הריח. את מה שבישלו, כן? ואם האף שלנו סתום, אז גם אין לנו תאבון. אז נדבר על דרך שאיפה, דרך שיטה הראשונה, שזה שאיפה. שיטה הכי פשוטה זה כמו שקיבלתם דוגמית, טפטפתם, הראו לכם איך מטפטפים שמן על היד, משפשפים, ונושמים 5-6 פעמים את השמן. אצלי זה היה שמן פפרמינט, שהוא מאוד מרענן. אז זו דרך ראשונה והכי פשוטה. אפשר להשתמש בדרך הזאת כשאתם לא בבית, וגם כשאתם כן בבית, בכל מקום. הדרך שנייה קצת יותר מעניינת. בתמונה אתם רואים כמה מכשירים כאלה מעניינים. יש לי גם אחד כזה בבית. הנה, אני מראה לכם. זה מכשיר ששמו דיפיוזר. זה מכשיר ששמים בתוכו מים, מטפטפים כמה טיפות של שמן, מדליקים בחשמל, וכל המשפחה נהנית גם מהריח של שמן, והכי חשוב, מההשפעה הבריאותית של אותו שמן. זה מספיק לחדר, אפשר לשים את זה גם בחדר שינה. אני שמה לילדים שלי שמן לבנדר בלילה, כשהם ישנו טוב יותר, וגם אני עובדת משמרות, אני עובדת בבית חולים, אז חשוב לי שתהיה לי שינה טובה, שאני לא אהיה יפה. גם אני משתמשת בשמן לבנדר. הדרך השנייה לשימוש בשמנים זה שימוש חיצוני. הכי כיפי ממנו זה עיסויים. אם אתם הולכים למישהו שיעשה לכם ככה מסאז' בכיף, עם שמן להרפות את השרירים, או אם נגיד יש כאבים, אז להשתמש בתערובת דיבלו שמורידה את הכאבים וגם מורידה את הדלקת, גם בשרירים וגם מפרקים דרך אגב. אז זה דרך הכי כיפת, אבל גם לא תמיד אנחנו הולכים לעיסויים. אז אפשר לקחת אותו שמן ופשוט למרוח איפה שיש לכם כאבים, למיגרנות, לא רק למיגרנות, סתם לכאבי ראש, לשים שמן פפרמנט לאיפה שקו השיער, שלא יתקרב לעיניים כמובן, או פה בצוואר האחורי. זה מאוד מאוד יעיל. וכמובן, אנחנו פה כולנו נשים, נכון? אנחנו רוצות לשמור על היופי שלנו. אז בבקשה, שמן לבונה זה שמן מצוין לטיפול בקמטים, וגם הוא נותן צבע עור זוהר יותר. גם שמן לבנדר, דרך אגב, הוא מאוד שימושי בקוסמטיקה. דרך שלישית זה דרך בליעה. דרך בליעה זה פשוט טעים. יש מלא שמנים אתרים שהם תבלינים, ואפשר לעשות מהם רוטף. יש לי בבית בקבוקון, כזה שאני שמה בתוכו שמן זית, וטפטפתי לתוך משהו כמו 100 מיליליטר של שמן זית, אני טפטפתי 2 טיפות של שמן אורגנו, ועוד איזה 5-6 טיפות של לימון לפי הטעם, ויוצא כזה רוטף לסלט טעים, שאתם לא תאמינו, וכמובן הוא בריא, כי זה שמנים אתרים שאפשר לקחת אותם פנימה. יש מלא שמנים שהם תבלינים. ושמן לימון, עכשיו הרבה מדברים, לשתות מים עם לימון, לשתות מים עם לימון. הנה, בבקשה, טיפת שמן בתוך כוס מים פושרים, שמן לימון, בבוקר. קודם כל זה נותן לנו רענון יותר בבוקר להתרענן. דבר שני, זה פשוט מכין את המערכת עיכול שלנו ליום הקשה שלה, של מערכת עיכול כמובן. זאת הייתה דרך שלישית. ועכשיו
אתם קיבלתם דוגמיות והשתמשתם, ואם אתם פה אז קיבלתם איזושהי תוצאה שאתם אולי רוצים לספר לנו. אנחנו נשמח מאוד לשמוע על החוויות שלכם. בבקשה, תשתפו אותנו. דקה, לא יותר מדקה בבקשה, כי הזמן קצת קצוב לנו, אבל אנחנו נשמח לשמוע. מי שרוצה שיפתח מיקרופון וידבר, רק יגיד את השם בבקשה. ערב טוב. כן, שלום, מי זאת? איריס לוי. שלום, איריס. כן, לא. ערב טוב, פשוט אני גם קצובה בזמן מוגבל. אני מוכרחה לציין שרחל ברודי, אין עליה, אין דברים כאלה. היא נתנה לי מתנה, היה לי פשוט דלקת בכף היד, מכתוצאה של הקלדת מקלדת. שומעים אותי? כן, כן, כן. כן, והיא הייתה אצלי, נתנה לי את המתנה, את הבקבוקון הקטן הזה, שהוא, וואו, הוא עושה פלאים, טפו טפו טפו, אני לא רוצה לדבר, אבל אני כבר כמה ימים מצליחה להקליט במחשב, כי אני כל היום עובדת דרך מול מחשב, אני מזכירה רפואית במאוחדת. מה קיבלת, איריס? אפשר לשאול? קיבלתי את הבקבוקון של השרירים וגם הרגעה, לא יודעת איך קוראים לו בדיוק. איך? תקף רחל תגיד לנו. פפרמנט, יופי, מצוין, זה מה שיש. אז... וגם ערכתי אותו, והוא ממש מרגיע, ומרחתי בלילה על כפות הרגליים, שזה די עוזר. קמתי בבוקר בלי עין הרע, באמת עם הרבה אנרגיות, ותחושה מה זה נעימה. הייתי בטוחה שאני צריכה לחזור שוב פעם לרופא שלי, לדוקטור רוסו, רופא מומחה שהייתי צריכה לדעת למה יש לי עוד פעם הדלקת חזרה, אבל אני רואה שבינתיים זה ממש שואיל ועוזר, ואני מאוד מברכת את רחל, אין דברים כאלה. ואני אמשיך להיות איתה ביחד, בעזרת השם. מצוין. כי ראיתי תוצאות ממש מדהימות. יופי. יש עוד מישהי שרוצה לשתף אותנו? אם לא, אנחנו נתקדם בנות. לא להתבייש בבקשה. אנחנו פה בכזה קבוצה קטנה, אינטימית. לא, אז אנחנו... כן, תגיד שיהיה מתנה. כן. מי שמשתפת, גם איריס וגם מי שמשתפת בחוויה, תקבל מתנה ממי שהזמין אותה. אוקיי, אז אני יכולה פשוט לרדת? כן, יכולה לסגור את המיקרופון. כדאי לך לשמוע עוד קצת, איריס. היו דברים חשובים. זהו, יש לי משהו לעשות עכשיו, אז שמחתי לשמוע מאוד, זה מאוד מעניין, ובעזרת השם אני אצור קשר עם רחל, ואני אמשיך להיות בקשר איתה. אני ממש ממש שמחה. זה די מועיל, ואני יכול להיות שיביא עוד חברות, אחים, אחיות. אנחנו בעצם לא סיימנו, אולי עוד דקה תשמעי, ומתי שנוח לך תצאי, בסדר? אוקיי, בסדר. תודה. טוב, אז אם אף אחד לא משתפת, זה אנחנו נמשיך. ישנם 3 סוגי אנשים שמצטרפים אלינו. מי הם? זה קודם כל אנשים שקונים את המוצרים, את השמנים לשימוש אישי. ככה גם אני הייתי. כשבאתי לחברה ורק הצטרפתי, וקניתי שמנים והשתמשתי לעצמי, לילדים שלי, לאמא שלי, וכל כך נהניתי וקיבלתי תוצאות נהדרות, ושהתחלתי לספר לחברות שלי, לקולגות שלי, לכל מי שאני מכירה. אז זה סוג שני של אנשים, שהם משתפים את האנשים האחרים, את הסביבה שלהם. זה כמו בדיוק שראיתי איזה סרט יפה ונחמד, ואני כל כך רוצה שאחרים גם יראו אותו.
מוכר לכם את הסיפור הזה? אז בדיוק אותו דבר. אתם מרגישים משהו טוב שמאוד מועיל לכם, אז אתם רוצים לספר את זה לכל מי שאתם מכירים. זה סוג שני. והסוג השלישי זה אותם אנשים שמחליטים לפתח את עצמם לכיוון של בניית עסק, של סיפוק אישי. אז מי שזה מעניין אותו, או יעניין אותו בעתיד, אפשר לדבר על זה בהמשך ולהיפגש. ועכשיו על 3 דרכי רכישה. דרך ראשונה, אתם נהנים מהנחה של 25%, שגם אנחנו מקבלים, וקונים את השמנים אצל בן אדם שהביא אתכם. זה גם דרך. אבל דרך השנייה יותר מעניינת ויותר משתלמת, שאתם מקבלים את המספר האישי בדוטרה, שאתם נכנסים דרכו, נהנים מאותה הנחה 25%, אבל גם מקבלים מתנות ומבצעים מיוחדים שיש לנו, כמו מבצע בוגו, שקונה אחד מקבל השני במתנה, וגם מצטרפים לתוכנית של צירוף נקודות, שאפשר להשתמש אותם לקניית שמנים. ודרך שלישית, הכי משתלמת, שגם 25% הנחה, גם מתנות, מבצעים, וגם התוכנית המיוחדת של צבירת נקודות, אבל יש פה אפשרות גם לקבל תגמולים כספיים, שאנחנו נספר בפעם אחר, למי שזה מעניין. אוקיי, אז איך בעצם מצטרפים ורוכשים את השמנים? דרך ראשונה זה פשוט לרכוש חבר מועדון, כמו בהרבה חנויות למשל, לשלם על חבר מועדון ולקנות את השמנים בודדים, מה שאתם רוצים, מה שאתם בוחרים. יש דרך יותר מעניינת ויותר משתלמת, שהיא הצטרפות עם ערכת הצטרפות. יש כל מיני ערכות הצטרפות, כמו שאתם רואים, במחירים שונים. הכי חשוב שרכישה של השמנים בבודד היא הרבה פחות משתלמת מאשר בערכה. אז אנחנו רוצים לספר לכם כרגע על 2 ערכות בסך הכל, ואני אספר לכם מה אתם תקבלו בערכות האלה. קודם כל, דבר ראשון והכי חשוב, בערכה הזאת יש מתנה, תכף אני אספר עליה. ערכה היא מכילה 10 שמנים, שכל אחד מהם הוא 15 מיליליטר, שזה 300 טיפות, חוץ מתערובת שמנים דיפ בלו, שהיא תמיד ב5 מיליליטר בה. והמתנה שבא פה זה דיפיוזר, אותו מכשיר טוב וידידותי, שאפשר לשים בכל חדר בבית, וכל המשפחה תהנה ממנו. אז איזה שמנים יש בערכה הזאת? זה פרנקינסנס, זה שמן לבונה. הוא לא סתם פה במקום ראשון. הוא נקרא מלך השמנים. למה? כי הוא טוב לכל מיני מצבים. גם לאור פנים, הכי חשוב, אנחנו נשים פה. גם לריכוז וגם להרפיה, להירגע, לדלקות. להרבה דברים. אתם תראו עוד, כשתתחילו להתעניין בזה ולקרוא, אתם תראו הרבה מידע על כל אחד ואחד מהשמנים האלה. שמן לבנדר. שמן לבנדר הוא טוב לרגיעה, לישון בלילה. הוא טוב אם נגיד ילד בא נכבל ויש לו שטף דם, וזה עוזר. יש לי ניסיון בזה, עשיתי את זה עם ילד שלי. למשל, אם יש קביעה, בין אם זה קביעה במטבח, בין אם זה קביעת שמש, אז שמים על המקום וזה פשוט מקל. שמן הבא זה שמן עץ התה. שמן עץ התה זה פשוט חיטוי לפצעים. אם נחתכתם, שמים שמן עץ התה על החתך, ואין כאבים, אין דלקת, הפצע נרפא הרבה יותר מהר. גם בזה יש לי ניסיון, אנחנו לא סתם אומרים.
שמן אורגנה. שמן אורגנה, חוץ מזה שזה תבלין טעים ונפלא, הוא גם שמן שכשלוקחים אותו בבלייה, הוא הורג את הפטריות, את הקנדידה מבפנים. צריך להיזהר, זה שמן מאוד מאוד חם, ואי אפשר לקחת אותו אפילו אם לדלל במים, זה שורף את הריריות. אז בשביל זה יש קפסולות ריקות וגי-קפסולות שאפשר לטפטף בתוכם את השמן, ולשתות אותם כמו כדור רגיל. שמן הבא זה שמן פפרמנט. חלק מכם קיבלו את הדוגמית של שמן פפרמנט, ואתם יודעים, הוא מוריד את הלחץ מהשרירים והתכווצויות מהשרירים בראש, מוריד כאבי ראש. הוא גם נותן אוויר לנשימה. לא סתם, השמן הזה הוא גם נמצא בתוך תערובת של אייר שאתם רואים במסך, תערובת הראשונה בין 4 תערובות שאני מספרת. זה אייר, כמו השם שלו, אם יש בעיה במערכת נשימה, זה השמן שצריך לנשום אותו. פותח את דרכי האוויר. שמן דיפ בלו, דיברנו על זה, הוא מוריד דלקת, הוא מוריד כאבים בשרירים ובמפרקים. תערובת מצוינת. זנגס, זנגס זה תערובת למערכת עיכול. אנחנו ישראלים אוהבים לאכול, ולפעמים אוהבים לאכול יותר מדי. אז בשביל, ואחר כך כמובן מרגישים כובד בבטן. אז חבר'ה, אני מציעה לכם כל שישי, אחרי ארוחת שישי, לקחת טיפה של זנגס במים, זה יקל עליכם ללילה. ותערובת הכי אהובה עליי, זה תערובת בשם אונגארד. זה תערובת שעשתה לי אישית ניסים ומפלאות. למה? כי זה השמן שהכרתי אותו הראשון, בין כל השמנים. כשהיו לי כאבי גרון, אז חברה שלי הביאה לשמן אונגארד, אמרה, תשתי 3 פעמים ביום, שתיתי, וזה עבר. ועוד סיפור קטן, אני גם דיללתי את זה, ומורחת כל בוקר לילדים שלי, לפני שהם יוצאים לבית ספר ולגן, והילד שלי היה כל הזמן חולה, עד לפני שהתחלתי להשתמש. עכשיו, הוא פשוט מאפריל עד היום לא היה חולה. אז זה בקצרה על השמנים האלה, שנמצאים בערכה הגדולה. חשוב להדגיש שמי שמחליט לרכוש את הערכה הגדולה, הוא מקבל את השמן לבונה, שהוא מלך השמנים, אתם זוכרים? במתנה. זה רק החודש, החברה עושה לנו מתנה, מתנת חנוכה כנראה, שהוא לבד, השמן הזה לבד עולה 60 יורו, שזה מתנה מאוד נחמדה. הערכה השנייה שאני רוצה לספר, ואני אספר עליה בקצרה, כי זה בדיוק אותו הרכב של שמנים, רק שהנפח שלהם הוא פי 3 פחות. זה כל שמן, זה 5 בקבוקון של 5 מיליליטר, שזה בין 80 ל-100 טיפות של השמן. כמובן, ההחלטה היא שלכם, מה שאתם רוצים. מי שיזמין אתכם לפה, הוא יעזור לכם להחליט. אני בטוחה כולכם כבר אתם יודעים אם אתם ומה אתם רוצים לעשות. כולכם קיבלתם החלטה, רק תשתפו בהחלטה הזאת את מי שיזמין אתכם, וכמובן אתם לא עוזבים אתכם לבד. לא עוזבים, אתם מקבלים וובינרים, אתם מקבלים כיתות לימוד, יש לנו מפגשים אישיים, יש לנו מפגשים קבוצתיים, אתם מקבלים המון מידע על שמנים אתריים ובכלל על כל מיני נושאים, מה שתרצו. אז מי שהחליט שהוא רוצה והוא מוכן כבר להצטרף, אז ברוכים הבאים, ואל תשכחו על המתנה של החודש כשאתם עושים את השיקולים שלכם. ברוכים הבאים. אנחנו בעצם סיימנו